אז ההרצאה שלנו היום במסגרת שלישי נדל"ני היא של אמנון מרחב, זה בעצם שיחה, זאת לא הרצאה, זה שיחה של עופר פטרסבורג עם אמנון מרחב. אמנון הוא היום, בטח יציג את עצמו, אבל היום הוא מנכ"ל התאחדות הקבלנים בוני הארץ, שזה הגוף למעשה שמאגד בתוכו את מרבית הקבלנים בישראל, וגם חושב אסטרטגית ולא רק מקומית, על כל עולם הבנייה, ומהרבה שיחות שהיו לי עם אמנון בעבר, אני חושב שיש לו לא מעט תובנות לגבי לאיפה שוק המקרקעין הולך, האם המחיר, איך יהיו המחירים, אז אמנון בכובע אחר היה מנכ"ל עיריית ירושלים, שזו בעצם העיר הכי גדולה בישראל, עם תנופת בנייה לא פשוטה, אבל גם עם הרבה מאוד קשיים ומורכבויות בעולם הנדל"ן, חלק זה מחוץ לקו הירוק, חלק זה חרדים, חלק שכונות שמשתנות, חלק בשימור, חלק בהתחדשות עירונית, הרבה מאוד בעיות. אז אני מפנה את הבמה, משום שלא צריך יותר משניכם, אני בטוח עופר ואמנון ששניכם ביחד יכולים לעשות את זה הכי טוב שאפשר. אז אם כך, עופר ואמנון משוחחים ביניהם, אחר כך, עופר, אתה תנהל איזשהו שאלות ותשובות ככה, תיקח מהקהל, תודה רבה שבאתם ושאתם משתתפים, ההרצאה הזאת גם מוקלטת ותעלה לאתר, ואני שמח שאתם חלק מקהילת בית הספר לנדל"ן של הקריה האקדמית אונו. תודה וערב טוב לכולם. קודם כל ערב טוב לכולם, אני באמת שמח להיות כאן. אני חושב שבסוף סוג של מהדורת חדשות זה אנחנו, שאנחנו די מתחרים בחדשות הרגילות, כי אותם שומעים כל יום, גולשים אליהם, נמצאים, מפמפמים אותם, ודי מכירים אותם. חדשות הנדל"ן, אני לא יודע כמה מכירים אותם באמת. זה די שמועות, וכמי שחי את עולם הנדל"ן באמת כבר שנים, הייתי ב-70 מדינות, ראיתי ולמדתי ביותר מיבשות ימים ומקומות שכוחי, לראות באמת איך עושים את הנדל"ן נכון, ומה הטעויות שעושים, שהדבר שהכי מרגיז אותי במדיניות מדינת ישראל היא אחת, שאין זכויות יוצרים, אפשר להעתיק מהעולם דברים נפלאים, אבל אנחנו עם אגו, ופה אנחנו נכשלים. אנחנו נמצאים היום על פתחה של ממשלה חדשה, למרות שהיא כבר קצת ותיקה, אבל אנחנו רואים שהממשלה הזאת לא בחרה את צעדיה, גם תקציב אין. שר שיקון עזב, שר שיקון חדש נכנס, שר שיקון חדש עזב, שר שיקון ישר נכנס. מה נצפה מליצמן, אתם יודעים, כדי לא להרחיב את המילים, אבל התוכנית שלו לא רעה, אני חייב להגיד לכם, תוכנית דווקא מדליקה, מענק על דירות יד שנייה בפריפריה, בשווי דירה עד 700,000 שקל, מענק אני מעריך 100,000 שקל בערך, ברכישת דירה יד שנייה, אני מאוד אוהב את הרעיון הזה, הרבה יותר ממחיר המשתכן, בעיה של תקציב אז אפשר לאשר את זה, הבעיה אחרת גם, הבעיה שבאזור המרכז יצחו את שיטות ספסור הקרקעות של רשות מקרקעי ישראל, החליטו שוב להחזיר מה שביטלו בממשלה הקודמת, וזה בעצם מכרזים למרבה במחיר. כלומר, ככל שתציעו יותר, תזכו. ובעצם תיצרו פה שתי מדינות, פריפריה שהמדינה נותנת מענקים, מורידה את המחיר, והמרכז שהמחירים יקפיצו לשמיים. אנחנו לא הורדו, יצחו פה קאסטות, לצערי, יש פה טעות חמורה מאוד, לפני שבוע חברת, אחת חברות זכתה במכרז במודיעין, מחיר מטורף, שבוע שעבר, אשדר זכתה במכרז בנוטיפק בתל אביב. עופר, מחיר מטורף זה לא מילה, 1.2 מיליון, 1.2 מיליון שקל רק לקרקע ליחידת דיור. עוד לפני הבנייה, לפני מיסים, לפני כלום. רק עשירים יוכלו לקנות את זה. בדיוק. אז במודיעין זה באמת מה שהוא אמר, וגם מעבר לזה באמת חברת מאי, שהיא חברה די קטנה, זכתה בזה. באשדר זכתה ב-155 מיליון שקל, 3.5 דונם בנות אפקה, ו-70 דירות. אפשר להמשיך ככה עד הכנסות. אני שמח לנהל את הדיון הזה בעצם ידידי אמנון מרחב, ש... הוא לא רק מנהל פה מערכה, והמערכה היא מערכה של כולנו, גם למען, אומרים שהקבלנים כרישי נדלן, אומרים שהקבלנים בעצם רוצים שמחירי הדירות יעלו ויעלו, ואני רוצה להפריך את זה, כי אני יכול להגיד לכם שזה לא נכון.
כי בסוף יציבות או הורדת מחירים עושה טוב גם לקבלנים. ומעבר לזה, אני חייב לומר שבסוף תטוסו, זה גם המעבר שלי שהיה מידיעות לנדלן היום של ישראל היום, שבעצם אני הרגשתי שאני חייב לייצר משהו חדש. תטוסו היום מראש פינה ועד אלת במטוס, בנו פה ארץ נפלאה ב-70 שנה, ב-72 שנה, ארץ מופלאה שמגדלים וכפרים וסגמנטים שונים של בנייה, נכון, הטעויות, נכון, לוקח לבנות פה את תרי בנייה ב-3 שנים במקום 30 יום, כמו בארצות הברית, המון המון טעויות, כמו שאמרתי בהתחלה, אבל עדיין אני חושב שהמגמה היא חיובית. אז אמנון, אתה בעצם מותקף פעם אחר פעם כנציג התאחדות הקבלנים, בוני הארץ הקבלנים, ואפשר לומר, תחליטו, אתם קבלנים או בוני הארץ? טוב, ערב טוב לכולם. עוד רגע לפני שאני אענה עופר, אני באמת רוצה קודם כל לברך את ידידי חיים זיכרמן על היוזמה והרעיון, ובכלל על ההובלה של בית הספר לנדלן. אני חושב שזה סופר חשוב. יש היום כל כך הרבה אנשים שמתעסקים בנדלן, מתעניינים בו. אחד התחומים המרכזיים בארץ, בטח נדבר על זה בדקות הקרובות, ובאמת להקים בית ספר ולהוביל אותו, בית ספר למקצועות הנדלן, זה נכון, ואני גם מברך חיים אותך, את האקדמי טונו, על המיזם הזה. לי הייתה הזדמנות גם לסיים את האקזקיוטיב MBA באונו בראשית השנה, והיה באמת תוכנית מדהימה, כך שאם יש פה חברים שלומדים בתוכנית, תנצלו אותה עד תום, כי זה באמת הזדמנות להוסיף הרבה מאוד ידע. וגם לך, עופר, ברכות. חיים קינה אותך מכונת תוכן, אבל באמת מאוד מאוד מקצוען במה שאתה עושה, ואני עוקב אחרי על מה שאתה עושה היום בישראל היום, בעולם, בתחום הנדלן, התוכן, ובאמת שפו. עכשיו לשאלתך, אם אנחנו קבלנים או בוני הארץ, האמת שזו שאלה נהדרת בשיווק. כי אתם יודעים, הקבלנים סבלו מתדמית, או סובלים עדיין מתדמית נמוכה. עופר קצת הזכיר את זה. אז התאחדות הקבלנים, שקיימת כבר 72 שנים, החליטה קצת לטשטש את הזהות, ובמקום לכתוב התאחדות הקבלנים, מחקו את המילה קבלנים ורשמו בוני הארץ. חשבו שמיתוגית ושיווקית זה יותר טוב, אבל עכשיו, כשנכנס לתפקידו נשיא חדש, הרגשנו, וגם אני נכנסתי לתפקידי לפני שנה, הרגשנו שאין לקבלנים מה להסתיר. זו זכות גדולה להיות קבלן, ולכן הם החליטו באקט שיווקי החברים דווקא להחזיר את המילה קבלנים לצירוף המילים בוני הארץ, ואנחנו היום שמנו המלא זה התאחדות הקבלנים בוני הארץ, זו עמותה ללא כוונת רווח, קיימת כבר מאז קום המדינה, ומאגדת ומייצגת את כל הקבלנים והבונים במדינת ישראל, על כל הסוגים שלהם, אלה שבונים דירות, ואלה שבונים תשתיות שונות, ואלה שהם ספקים לעבודות ביצוע, וכיוצא באלה. עכשיו, עופר אמר דבר נכון, אתם יודעים, הקבלנים באמת קרישי נדלן וכל המילים האלה, אבל בסוף, את מי מצלמים בסרטונים ביום העצמאות בהר הרצל? את כל התשתיות ואת כל הבניינים ואת כל מה שנעשה פה ב-72 שנים. עכשיו, חלקכם, אולי כבר אתה עוסק ביזמות ובבנייה. חברים, אלה אנשים שקמים כל בוקר למלחמה. להיות היום יזם נדלן זה לקום כל בוקר למלחמה עם הבירוקרטיה העירונית והממשלתית. לקדם היום תוכניות של פינוי בינוי, התחדשות עירונית, טבעות לוקח בין 10-12 שנים. תחשבו על יזם, כמה אנרגיה, זמן, סיכון הון שהוא מסכן מהבית שלו, הוא צריך לשים על האירוע הזה, כדי שעוד 12-15 שנה יהיה לו את הזכות לבנות במדינת ישראל. אז זה באמת אנשים שבניגוד לתדמית שלהם, פועלים יום יום, אוכלים חצץ סטארטי משמע, ובונים את המדינה.
וזה מאוד מאוד לא פשוט להיות היום יזם נדל"ן. זה נכון שאתה מסתכל ימינה או שמאלה, ויש לא מעט שגם הם מקלקלים את התדמית. בין היתר, לא תמיד חלילה מסיבות מושחתות, אלא מהתנהלות לא נכונה. אנחנו למשל, בהתאחדות הקבלנים, מאוד נגד קבוצות הרכישה, ואנחנו מראים מה קרה לענבל אור, ומה קרה עכשיו לקבוצת אלדד פרי, ואנחנו אומרים, חבר'ה, אין מנוס, זה מתכונת של סיכון ענק, קבוצות הרכישה. לעומת זאת, מאז נדמה לי פרשת חפציבה, הקריסה של חפציבה, לא תראו קבלני בניין, קבלני בניין למגורים, או יזמי מגורים שפשטו את הרגל. כי יש היום מכניזם של ליווי בנקאי, שהוא פשוט עובד. אתם לא רואים יזמים, קבלנים שפושטים רגל. אתם כן רואים את עולמות קבוצות הרכישה, שלא מצליחות וחלקן נופל בהתרסקות אדירה. אז הסיכון היום של הקבלנים בעולם הנדלן והתשתיות, הוא מאוד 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 גדול, ואני חושב שבטח נדבר על זה תכף בהמשך. אמנון, למה לדעתך, סליחה, אופר, אני קפצתי, סליחה, אבל אולי תחדד במילה אחת, למה לדעתך יש כזה סיכון בקבוצות הרכישה, ביחס לעסקאות עם יזמים וקבלנים? קודם כל, הם פחות מקצועיים, אין מה לעשות. אני לא רוצה לנקוב בשמות, אבל באמת עיקר... לא, אני חושב שיש פה הכללה, תראה, קבוצת בסר, רגע, אני עוד... נחשון קיוויתי, אי אפשר להגיד שלא היו מקצוענים בענף. לא, לא, רגע, אבל זה בדיוק הדוגמה, נחשון קיוויתי, בסר וכולי, זה אנשים שדי צמחו מהענף, כלומר, צמחו מלמטה ופיתחו לצד הפעילות... בתחום ההנדסה. בדיוק, ולצד הפעילות הקבלנית יזמית ה... המסורתית, הם פיתחו חלק מהפעילות בחברות שלהם, הם פיתחו גם קבוצות רכישה. וזה כבר, זה באמת הדוגמה הטובה. אבל קבוצות רכישה באופן כללי, הם מביאות פחות ניסיון בתחום הזה, וגם המודל שלהם שהוא בלי ליווי בנקאי מעודק, כמו פרויקטי מגורים רגילים של קבלנים יזמים, הוא פחות מוצלח. וההתלהבות של הצמיחה מואצת, כמו שראינו אצל אלדד פרי, הם בסופו של דבר, צמיחה מואצת, אל צד מימון אגרסיבי של הפעילות, וחוסר מקצועיות במה שאתה עושה, מוביל לצערנו לקריסות מעדדות. אני רוצה להתייחס ברשותך, הרגע קיבלתי ידיעה, העברתי גם בוואטסאפ תוך כדי, כי אני עושה מיליון דברים כמו שאתם יודעים, שהנגיד ונתניהו שוקלים, צפוי אגב, לדחות את החזר המשכנתאות בשנה וחצי, מה שהיה אמור להיות עד דצמבר, לא אומר שבסוף לא נצטרך לשלם מטלה כבדה מאוד, אבל הרי אנחנו יודעים שאין חשש מזה, שבמצב השוק היום, שזה שוק שלא של מוכרים ולא של קונים, הבנקים יקחו עם אלפי דירות ויותר שהולמו, שנלקחו מהזכאים שלא יכלו לממש את חובם. אז בוא נאמר, אנחנו נראה דחייה ונמשיך לראות דחייה בהחזר משכנתאות, מה שנקרא דחיית הקץ. אבל באמת, אמנון, בוא נתייחס רגע למצב השוק היום. אני רואה את זה, אגב, מבחינה אישית, בבעיה קשה מאוד. אני רואה שאנחנו נמצאים בכל בית ספר השיעור הראשון במבוא, זה היצע וביקוש, אין ספק, ואי אפשר להתעלם מזה. ותשמעו, בואו נדבר על ההיצע. ההיצע מדבר על כך שהתחלות הבנייה יורדות באופן דרסטי. שיווך הקרקעות על ידי מינהל מקרקעי ישראל יורד מאוד, גם בעקבות הקורונה, מאוד מאוד. המחיר למשתכן מוטל לעתתה, ככה שאין סיוע אמיתי לזכאים, לצעירים. אפשר לומר שהידיים העובדות, לא מגיעים הסינים, לא מגיעים המולדובים, לא מגיעים הרומנים, לא מגיעים עובדים זרים,
עוד שבקושי מגיעים, הם באים לאיזה בידוד, אבל מדובר באמת על מאות בודדים. מזכיר לך שבתקופת רבין היו 70,000 ידיים, פועלים זרים, מה שהיום לא קיים בכלל, זה רחוק מאוד. כל הדברים האלה בעצם מול זה, שמי שמתעסק בנדלן בשנה שנתיים, נשאר לטען, נקודה. צריך להסתכל על הנדלן כעשר שנים, 20 שנה, וכשמסתכלים על 10 שנים בנדלן, 20 שנה, אוכלוסיית ישראל אמורה להכפיל את עצמה, ולא רק שמדינת ישראל אמורה להכפיל את עצמה, לא דיברנו בכלל על עלייה באנטישמיות או סוגי נגיפים שיביאו בגלל שיטת הבריאות בישראל, כמו מארצות הברית, אנשים שיעדיפו לקבל את המחלה פה מאשר במקומות שהם צריכים לשלם $2,000 ליום. אז גם גלי העלייה יכולים לצבור תאוצה מאוד כבדה, ופה צריך דירות ואין מספיק. אז בסוף, אמנון, אני רוצה קצת את עמדתך ודעתך באמת על מצב השוק מול החששות, מול המציאות, ואיך אתה רואה את השוק הולך. טוב, אז תרשו לי טיפונת להרחיב, כי שאלת שאלה ענקית והיא דורשת הרחבה. קודם כל, לטווח הארוך. אמרת נכון, וכדאי שכל הנוכחים יכירו לרגע את הנתונים. מדינת ישראל בשנת 2048, כשימלאו למדינתנו 100, צפויים לגור פה 18 מיליון אנשים. היום אנחנו 9, זאת אומרת ש9 מיליון אנשים, זאת אומרת שתוך 28 שנים, המדינה תכפיל את עצמה מבחינת אוכלוסייה. איפה יגורו האנשים האלה? הערכה שלנו, שכדי לייצר מגורים לעוד 8 מיליון נפשות, צריך לבנות 2-3 מיליון דירות. עכשיו תבינו, היום במדינת ישראל, יש 2.5 מיליון דירות. זאת אומרת שמה שבנו פה ב-72 שנה, יצטרכו לבנות תוך 28 שנים. זה לא יקרה. בקצב שבו אתה יכול מוציא היתר בנייה לסגירת מרפסת, זה 3 שנים. בזמן שאתה מאשר טאבה לוקח 10-12 שנים. איך יצליחו לייצר פה היתרי בנייה, תוכניות בנייה, תמאות, טבעות והיתרי בנייה ל-2.5 מיליון דירות. ואיפה? גדרה חדרה מלא. לרמי, רשות קרקעי ישראל, אין מלאי מגרשים להכניס 2.5 מיליון דירות באזורי הביקוש. אז מה האלטרנטיבה? פריפריה. מי רוצה היום לגור? מי רוצה היום לגור בפריפריה? אף אחד. למה? אין עבודה, נגישות נמוכה, וחינוך, תשתיות מאוד נמוכים. אין ספק שמדינת ישראל צריכה להתעורר, כי אחרת לא יהיה לאנשים איפה לגור פה. היא צריכה לתכנן היום לפחות 2-3 מטרופולינים, בצפון הארץ ובדרום. צריכה להגדיל ערים קיימות. באר שבע צריכה להיות מטרופולין של מיליון איש, לא 250,000. צריך להקים את העיר הגלילית, אפולה, נצרת, מגדל העמק, צריכים להתאחד למטרופולין אחד של מיליון נפש. אבל מדינת ישראל צריכה בעיקר להשקיע בתעסוקה ולתת לערים האלה איכות חיים, כדי שהזוגות הצעירים ירצו לעבור, לגור, להתחנך ולעבוד בערים הללו. אחרת לא יהיה, לא יהיה איפה לגור. זה 28 שנים קדימה, צריך לטפל בזה כבר עכשיו. אני שומע אותך, ואני מצטער שאני נכנס לך במילים. יש מעבר לקו הפול הגליל עליון, שיכולים להכלס פה עוד עשרות ואלפי משפחות. הגליל עליון עומד היום על 70,000 תושבים. אני לא רואה סיבה למה שהדבר הזה לא יהפוך ל-300,000, ל-400,000. חד משמעית, חד משמעית, חיים, אנחנו דיברנו, צריך לעבוד ערים קיימות. יש פה כשל רחב בנושא, אני אסכים איתך בנושא... חבר'ה, אבל רגע, בואו רגע את השאלות, בואו רגע, אנשים, בואו תמתינו רגע עם השאלות וההערות שלכם, כדי לא לקטוע את הרצף וכו'. אז אין ספק, צריך להקים מטרופולינים ולהרחיב ערים קיימות, ותזכרו שהיום ראשי ערים מטרפדים תוכניות בינוי למגורים בערים שלהם, כי מגורים הם הפסדיים לערים,
וכולם רוצים תעסוקה, נדבר על זה בהמשך. זאת אומרת, אנחנו הולכים לגדול ב-28 שנים הקרובות, ומתפתח פה משבר דרמטי של מגורים. אבל בואו עכשיו נעשה, נחזור למציאות של, של חיינו, ואני רוצה לרגע לשתף איתכם מסך למציאות שלנו היום. כולם רואים את השקף הזה, אני מקווה. חברים, זה תמונת מצב של, של הדרמה בענף הבנייה היום. הדבר הגדול ביותר, הבעיה הגדולה ביותר שנגרמת כעת בעקבות הקורונה, זה שירדנו מרמה של 50,000 התחלות בנייה בשנה רגילה, לכ-30 עד 35,000 התחלות בנייה בשנה. כשהמצגת הזאת נכתבה, זה היה לפני חודש וחצי, היום, ואז כתבנו 35-40, היום אנחנו כבר רואים ירידה לסביבות 30 עד 30,000 התחלות בנייה בשנה. כשהמדינה צריכה להיות ב-70,000 התחלות בנייה, כדי להתמודד עם האתגר הזה של תוספת 8 מיליון תושבים. אבל בשנה רגילה אנחנו בונים 50,000. אז הירידה של 20,000 התחלות בנייה צמצמה, גרמה נזק של 22 מיליארד שקל למשק כבר כעת במונחי תוצר. אז זה המשבר הכי גדול שאנחנו צופים. ואני אומר לכולם, אנחנו נתעורר מהקורונה בעזרת השם, בתחילת 2021, באמצע 2021, כשיהיו לנו את החיסונים, והמשבר הבאמת גדול, באמת באמת גדול, זה ששוב נראה אוהלים בסדרות רוטשילד, כי אין דירות. יש לנו כל שנה כ-70,000 משקי בית חדשים במדינת ישראל, זה מה שהיה ב-2019. אנשים מתחתנים, מתגרשים, עוד לא דיברנו על עלייה. אז כשאתה מתחיל לבנות ב-35,000 יחידות דיור, ובעצם יש לך 70,000 משקי בית חדשים, אתה מבין שיש פה פער אדיר, של ביקוש, שאין לו היצע דירות שמנגד לו. וכבר היום חסרות 150,000 דירות במדינת ישראל, עוד לפני שפתחנו את הפער הזה. שתיים, עדיין אנחנו רואים שיש ירידה בביקושים לדירות. כל מה שאנחנו רואים בחודש, חודשיים האחרונים, זה בעיקר מימושים נקודתיים, כשפותחים את הסגר, אז אנשים רצים למשרדי מחירות, אבל בגדול אנשים כרגע חוששים להיכנס להתחייבויות גדולות, ובוודאי יש קבוצות שלמות של אוכלוסייה שמודרים כעת ממשרדי המחירות בגלל חוסר הוודאות הכלכלית, מיליון מובטלים שצריכים דירות וחבר'ה צעירים, סטודנטים כמוכם, אנשים שבראשית הקריירות שלהם, מאוד מאוד חוששים להיכנס למשרדי המחירות. וכמובן כל זה מתלווה לירידה דרמטית בתעסוקה של אובדן של 80,000 משרות. אגב, לא רק של עובדים זרים ופלסטינאים, אלא גם 80,000 משרות של עובדים ישראלים שלא ייכנסו לענף. הווה אומר, המצב כרגע גם הוא מצב שמייצר משבר שעיקרו מחסור בדירות מגורים באופן דרמטי. לכן, כשאנשים שואלים אותי, במה כדאי להשקיע היום? אני אומר לחברים, תשקיעו בנדלן, תקנו דירות. הדירות, הביקוש שלהם קשיח, המחסור הוא אדיר, ואנחנו נראה ב-2021 איך שנצא מהקורונה, זינוק גדול חזרה במחירי הדירות, אם הממשלה לא תתעשת. ואנחנו באנו לממשלה ואמרנו להם, אתם חייבים לנקוט צעדים להאצת ענף הבנייה. כי ענף הבנייה, בדרך כלל מקטלגים את ההייטק כמנוע של המשק, וזה בסדר. אבל ענף הבנייה והתשתיות זה מנוע לא פחות משמעותי מההייטק. אנחנו מייצרים 12% מהתל"ג. ענף מדהים עם 300,000 מועסקים ישראלים. עכשיו, תנו בוסט, אנחנו חייבים לחזור לבנות 50,000 יחידות דיור, כי אחרת המשבר החברתי והכלכלי יהיה משבר מחירי הדירות.
ואמר פה אופר קודם דבר נכון, ואני אשים פה נקודה כדי לאפשר להתקדם בדיון. הקבלנים לא נהנים ממחירי דיור גבוהים, כי בסוף כשהמחירים עולים, מחירי הקרקעות עולים, ואנחנו רואים היסטורית שהמתחים של, מתח הרווחים של הקבלנים בדרך כלל נשמר סביב ה-15% פלוס מינוס ביזמות, וזה לא משנה. המחיר, אגב, המרוויחים הגדולים ממחירים גבוהים זה מדינת ישראל, כי תדעו לכם שמחיר דירה מורכב מ-60% מיסים ותשלומים למדינה, וככל שהמחירי הדירות עולות, המרוויחה הגדולה מכך זה מדינת ישראל. לכן לסיכום דבריי בנקודה הזאת, אני צופה פה חזרה למציאות של עליות מחירים מטורפות והדרה של אוכלוסיות שלמות מהיכולת לקנות דירה, ובאמת בכל זאת משפט אחרון, אופר, אני לא מתרשם מהתוכניות של משרד השיכון, כל התוכניות האלה של מחיר למשתכן ומעם אפס, ועכשיו הטריקים החדשים של דיפרנציאלי בין פריפריה למרכז, הן טובות, אבל לא טובות מספיק. חסרה תוכנית הוליסטית מקצה לקצה. טוב, קודם כל, בוא נאמר, בתוכנית הוליסטית או לא תוכנית הוליסטית, מדינת ישראל צריכה לבנות דירות, נקודה, זה לא שייך לתוכנית או לתוכנית. אני רואה שבצ'אטים פה שאלו למה זה לוקח כל כך הרבה זמן, אז באמת, אני מציע לכם אגב ב-25 לנובמבר, שזה יום רביעי הבא, לחפש את ישראל היום, אנחנו מוצאים 100 עמודים, ממש אנציקלופדיה של נדל"ן, לא היה מעולם דבר כזה, בתפוצה של 175,000, ככה שכל אחד יכול למצוא את זה, באמת מומלץ מאוד להסתכל, לשמור, לקרוא, גם בשבת אפשר לקרוא. נוסף לזה אתם מוזמנים למתחם הנדלן, תכתבו גוגל מתחם נדלן, תגלו את המתחם שלנו, זה מתחם של ישראל היום, ופשוט מאז כניסתי לפני 4 חודשים, 1,000 כתבות כבר נכנסו פנימה, מסודרות לפי קטגוריות שונות. אם אתם רוצים, אתם מוזמנים לשלוח לי וואטסאפ, ואני אכניס אתכם לתפוצה של המגזין שיוצא. כל יום 60 עמודים, יוצאים ממש מגזין מאוד איכותי, כל יום שישי, כל שבוע, הוא עולה כמובן גם לאתר שציינתי. יש גם קבוצות וואטסאפ שאתם מוזמנים להיכנס אליהם, שבעצם אני מעדכן שם בסביבות 10,000 או 12,000 אנשים באופן שוטף מה קורה בעולם הנדלן, דרך החדשות היומיומיות. חיים נדלן, אני חוזר רגע לעניין של התקופה, כי כשמדברים על התקופה הנוכחית של הקורונה, חושבים מיתון, זאת המילה. אבל שימו לב. אופר, רק שואלים בצ'אט כמה, איך מצטרפים לקבוצות שלך, ואולי אחר כך פשוט תכתוב את המספר טלפון או איזשהו... אני יכול להגיד אותו, 050-555-3797. אין לי בעיה, בשמחה. 050-555-3797, הכל טוב. בקיצור, מה שאני בא לומר זה, שימו לב, בינואר אנחנו גם מוצאים משלחת אדירה לדובאי, שעומדת באמת לבדוק את כל נושא התשתיות, הבנייה, ובאמת את מה קורה שם מהבחינה הזאת. אני קיימתי עד היום 8 משלחות לסין, יפן, רק בפברואר האחרון היינו משלחת של 40 איש, כולל ראשי ערים, כולל ראשי ממשל וכולל יזמים ושמאים ואדריכלים בטוקיו, באוסקה, ובעצם גילינו את תחום הנדל"ן שם, זה מרתק. אני חוזר רגע למצב הנוכחי, במצב הנוכחי תשימו לב טוב, מיתון, אני חוזר למה שהתחלתי, מיתון. איפה המיתון? שימו לב, סגר ראשון, סגר שני. סגר ראשון, חודש יוני, התפרצות מטורפת, פשוט מטורפת, של ביקושים ורכישות שלא ראו אותם שנה או שנתיים במהלך אותה התפרצות. ואז נכנס הסגר השני. השבוע יצאו נתוני הכלכלנית הראשית באוצר. היא אומרת שהנתונים לפני הסגר של ספטמבר, זה הסגר השני, לא היו כמותם מאז 2016 ממחירות. כלומר, ההתפרצות היא מטורפת. המדד שיצא השבוע מדבר שוב על עליית מחירים של קבלנים של, של דירות חדשות. בסך הכל היה 0.2% ירידה, אבל הייתה עלייה בדירות חדשות של קבלנים. ואני מדבר עם כל הקבלנים.
אופוריה מטורפת, מספרים שמשרדי המחירות מלאים. איך מסבירים את זה? קודם כל, מדינת ישראל, אני ישבתי בבין תחומי לפני שלוש שנים באולם של 1,000 אנשים, יחד עם כחלון על הבמה כשר אוצר, ועם רבד, רבד המנכ"ל של האוצר, ושאלתי אותם, אתם מבריחים אנשים למיאמי, אתם מבריחים אנשים לניו יורק, לברלין, למדריד, למקומות מעבר לים, כי אתם העליתם את המס רכישה. והם אמרו, לא אכפת לנו, העיקר שיפנו דירות לצעירים ויעזבו את הארץ. זה לא קרה, ואנשים השקיעו מעבר לים. שר האוצר כץ לאחרונה ביטל, לא ביטל, הפחית, סליחה, את מס הרכישה בחזרה, וראו זה פלא, פתאום יש התנפלות אדירה ומספר זינוק אדיר של אנשים בדירות להשקעה, אשר דירות להשקעה משפיע גם כמובן על שוק השכירות. וכשמסתכלים על הדבר הזה, תשימו לב שאנחנו מדברים בעצם על, על מצב שבו המשקיעים שואלים את עצמם, וזה גם אמנון רמז, המשקיעים שואלים את עצמם, מה נעשה עם הכסף? נשים בשוק ההון המשתולל בבורסה? נשים בפקדונות שלא עושים כלום? לא, יש הרבה קירות, וכמו שאנחנו כולנו חוזים שבישראל מחירי הדירות בסוף תמיד עולים, אז משקיעים בנדלן, ואנשים יש להם כסף, לא יחזור כלום, עדיין יש להם כסף, והם שואלים מה לעשות עם הכסף, וזה אחד האופציות היותר פופולר, זה כמובן להשקיע בנדלן, ואנחנו רואים את המשקיעים שלמדו על שרם, שהיום בתקופת הקורונה, כשיש לך דירה מעבר לים, אכלת אותה, אז בעצם חוזרים חזרה הביתה. אמנון, אני אשמח לתגובתך. קודם כל, אני מסכים עם הניתוח שלך, תראה, אבל זה לא רק משקיעים, אנשים צריכים דירות. נתתי את הנתונים הקשיחים. בעיניי ביקוש לדירה זה כמו, זה ביקוש קשיח, זה כמו לחם, זה כמו חלב. דירה, מגורים במדינת ישראל, זה מוצר צריכה. זה לא מותרות, זה מוצר צריכה, ואנשים צריכים איפה לגור. יש זוגות צעירים, אנשים מתחתנים, מגזר חרדי. האוכלוסייה שלנו גדלה, תודה לאל, הקורונה לא עצרה את הגידול הטבעי שלנו. לכן, אנשים מגיעים למשרדי מחירות. שתיים, אנשים מבינים שיש מחסור. לכן, לא תקנה היום, מחר תקנה עוד חודש, עוד חודשיים, תקנה יותר ביוקר. לא כי הקבלן מייקר, אלא כי זה כלכלה, ביקוש והיצע, דוחף את המחירים למעלה. יש פער בין הביקוש להיצע, המחירים ידחפו למעלה, לא יעזור, כלכלה פשוטה, מבוא לכלכלה א', שנה א', קלאסי, לא צריך להיות מבריג גדול כדי להבין את זה. עכשיו, הזכרת קודם בפתיח שלך, אם במודיעין שילמו לפני שבוע 1,200,000 שקל, קבלן שילם למינהל קרקעי ישראל רק על הקרקע, חבר'ה, רק על הקרקע, וזה אומר שבנק הלווה לו את הכסף הזה, זאת אומרת ששמאי של בנק בדק את ההצעה, ואמר לו, שים 1,200,000 שקל, אתה תרוויח כסף, מישהו יקנה ממך בשתי מיליון שקל פלוס את הדירה הזו, של ממוצעת של ארבעה חדרים. זאת אומרת שגם הבנקים והמערכת הפיננסית מבינים שהמחירים פה הולכים לעלות, כי מישהו יסכים להלוות לו 1,200,000 שקל ליחידת דיור, ורק לרכישה, עוד יעמידו לו כסף לבנייה. לכן אנחנו אומרים, חברים, הולכת להיות פה דרמה מבחינת המחסור בדירות, וכן, אנחנו רואים את המשקיעים חוזרים בשוק, כי גם הם מזהים את הפוטנציאל פה. באמת שאלו פה בצ'אט, למה לוקח כל כך זמן לאשר תוכניות במדינת ישראל? זה היום אחת הרעות החולות בבירוקרטיה. אני הייתי מנכ"ל עיריית ירושלים, ואחד הנושאים שהשקעתי בהם הרבה מאוד זמן ניהולי ומאמצים גדולים גם בתחום הדיגיטל, זה לקצר את הזמן להוצאת היתר בנייה במדינת ישראל. למה? כרגיל, הבירוקרטיה, יש לך חוק תכנון ובנייה עם מאות סעיפים, ולא יש תקנות, ואתה צריך לעבור ויה דלורוזה, עם הפקידים בעירייה, פקידי הרישוי בעירייה, עם מחלקת ההנדסה, גמרת עם עירייה, אתה צריך ללכת לפיקוד העורף, לאגה, לאשר את הממד, לא, כן לאשר את הממד. סיימת עם זה, אתה צריך את כיבוי אש, גמרת עם כיבוי אש, אתה צריך יועץ תנועה ויועץ השפעה ויועץ
מוציאים לאנשים את הנשמה באין סוף רגולציה מיותרת. אנחנו כבר שנים מנהלים מאבק לאמץ שיטת רישוי אחרת. רישוי עצמי היא שיטה שמקובלת במדינות מערביות מתקדמות. כמו שבארצות הברית, אני אתן דוגמה קצת שטחית, אבל אני מקווה שתתחברו. בארצות הברית אין מורה לנהיגה. אבא מלמד את הבן בת שלו לנהוג. לימוד עצמי. אנחנו אומרים רישוי עצמי, קחו את האדריכל המורשה לרישוי, האדריכל של היזם, הוא זה שיבצע את כל האישורים הנדרשים בתהליך הרישוי, יפגוש את הרשות פעמיים, פעמיים בלבד בתהליך, במקום כל התהליכים היום, למה הוא צריך לרוץ אל כולם? הוא יביא אישור מיועץ התקשורת ומיועץ התנועה ומיועץ המיגון ומיועץ הקונסטרוקציה, שהכל עומד לפי התקנים, ויוציא יותר בנייה. ככה זה מבוצע בארצות הברית. במיאמי פלורידה לוקח 30 עד 60 יום להוציא יותר בנייה. פה לוקח בממוצע בין 3 ל-4 שנים להוציא יותר בנייה, בגלל כל הבירוקרטיה הזאת. עכשיו, מה זה גורם? התמשכות תהליכי בנייה. מדינת ישראל היא שיאנית עולם במשך זמן הביצוע של בניית דירה ממוצעת של 4 חדרים. 32 חודש לוקח פה לבנות דירה מגורים, בגלל הבירוקרטיה הזאת. אז זה התמשכות הליכי בנייה, ושתיים, זה התייקרות. כי אם קבלן, התייקרות הדירות, כי אם קבלן יודע שהוא צריך למשוך מימון 3 שנים לבנייה ממוצעת, במקום שנה וחצי, זה עולה לו במימון בבנק. אז הבירוקרטיה גם עולה כסף. אגב, אתם יודעים כמה זמן לקח לבנות את האמפייר סטייט בילדינג במנהטן בראשית המאה הקודמת, המאה ה-20? 18 חודש. את האמפייר סטייט בילדינג. זה לא יאמן. תבדקו, תעשו ויקיפדיה עכשיו, תבדקו כמה זמן לקח לבנות את האמפייר סטייט בילדינג. אולי אני טועה, דיסקליימר, אולי אני טועה חודש לכאן או לכאן. אבל הטירוף הזה של הבירוקרטיה פה, שעד שאתה מוציא היתרי בנייה, עד שאתה מאשר תוכניות. עכשיו תראו, עיריית, דוגמה, אני לא מעביר ביקורת לרגע פרסונלית, עיריית רמת גן החליטה שהיא לא רוצה יותר תמ"א 38 ברמת גן. לא רוצה. אז קם ראש העיר הנבחר, הוא כבר לא חדש, קם ראש העיר קרמל שמה, ובין יום אחרי שהוא נבחר, אמר, אין יותר תמ"א 38 ברמת גן. עכשיו, יזם עבד על זה 5 שנים קודם, על התמ"א 38, הלך, הכתים תושבים, עשה חוזים, הסכמים, השקיע בתוכנית, בא ראש עיר, בין לילה, חרב לו את כל המיזם. סיפור אחר, ראש עיריית הרצליה, רב עם מדינת ישראל, צריך לחבר את הביוב בהרצליה לשפדן, שזה בראשון לציון. רבו, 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 מה עשה ראש עיריית הרצליה? אמר, אני לא נותן יותר היתרי בנייה בהרצליה. פאק! מאות יזמים, מאלה שבונים וילה עד אלה שבונים את הרצליה, פיתוח את המגדלי משרדים, דרך הרצליה צעירה, נתקעו. למה? כי ראש העיר, רב עם המדינה, עצר את נתת היתרי בנייה. עכשיו, מילא תקע את היזמים, עוד פעם, הוצאות בנייה, מה עם הזוגות שמחכים למגורים שלהם? מה עם עיכוב הזמנים שלהם? אז הנדלן הפך בין ערובה שכל אחד מחזיק אותו בגרוגרת. ראש עיר, אם הוא רוצה לסחוט את המדינה על משהו, טיק, עוצר. אחר כך אתה בא למחלקת הרישוי העירונית, יש לך בודק תוכניות. הוא בודק את התוכנית שלך, מהיר לך הערות, שולח אותך לתקן אותם. אתה מתקן, האדריכל, הזה, היועצים תקנים, חוזרים לעירייה. בינתיים הבודקת תוכניות יצאה לחופשת לידה, יש אחרת. אתם חושבים שהיא ממשיכה מאיפה שהקודמת הפסיקה? מה פתאום? היא מתחילה את כל הסיפור מההתחלה. עוד פעם בודקת לך מההתחלה, אתה חושב שפתרת 100 בעיות שהקודמת העלתה, 100 ריג'קטים? זאת היא נותנת לך 100 חדשים. אתה הולך לתקן אותם, חוזר חזרה, היא כבר חזרה מחופשת לידה, קיצור, ברדק עולמי, שרק יוזמה אחת, שאנחנו מנסים לדחוף אותה לתוך חוק ההסדרים,
שמי יודע מתי יהיה, אם יהיה חוק הסדרים, וזה רישוי עצמי. וזה רק רעה חולה אחת בתוך הבירוקרטיה של רישוי בנייה ומה זה להיות יזם במדינה. אז מי שחושב על הכיוון הזה, אני ממליץ לו לשקול. אבל תרשה לי, חיים ואופר, להציג לכם עוד התמודדות שאנחנו, עוד מאבק שאנחנו, אנחנו מדברים כל הזמן על מגורים, וזה מעניין מאוד, אבל גם בעולם התשתיות, אני רוצה לעסוק בו בכמה משפטים. אנחנו בתוך השקעות אדירות מדינת ישראל, ועל כך אנחנו מברכים בעולם התשתיות, כי יש פערי תשתיות אדירים. בהסעות המונים, אנחנו שומעים על הרכבות הקלות ועל המטרו, ומצד אחד מברכים על זה. דיברתי על הקמת מטרופולינים חדשים, אלה השקעות אדירות, צריך בתי חולים נוספים, בתי ספר וכו'. עדיין אנחנו בפער ההשקעות בתשתיות בין ה-OECD אלינו, אנחנו נמצאים סביב 4.2% מהתוצר, השקעה בתשתיות, בעוד שהממוצע ב-OECD זה 7.2. אנחנו צריכים כל שנה להוסיף עוד כ-28 מיליארד שקל השקעה בתשתיות כדי לצמצם את הפער הזה. אגב, כולנו כאזרחים מרגישים אותו גם בפקקים, גם בזקנות במסדרון בבתי החולים, עוד לפני הקורונה. אבל יש טריק, מביאים עכשיו חברות סיניות לבצע את העבודה. עכשיו זה הזוי. יש חברות תשתית ישראליות טובות ביותר, סולל בונה, מין רב, דניה סיבוס, אשטרום, שיקון ובינוי. זה חברות שמשלמות מס הכנסה בארץ, תורמות לקופת המדינה, מייצרות עבודה לישראלים. המדינה נותנת את כל העבודה לחברות סיניות. חברות סיניות בשנים האחרונות זכו בעבודות ב-18 מיליארד שקל. כשאנחנו באים למדינה, אתם יודעים, יש תיעדוף כחול לבן. היום המדינה, כשהיא הולכת לקנות עת, צריכה לתת העדפה לתוצרת ישראל. אבל בבנייה לא. ואנחנו רואים את הסינים נכנסים לכל העבודות האלה, דוחקים את רגלי החברות הישראליות, ואנחנו אומרים למדינה, השתגעתם? אתם מונים גם פרנסה לישראל, אם אנחנו יודעים לקלוט היום בענף הבנייה, עוד 60 אלף צעירים ישראלים, אגב, בשכר ממוצע, שהוא מעל השכר הממוצע במשק. אתם יודעים, היום סיני, בגלל מחסור בכוח אדם, מרוויח עובד סיני בארץ, מיומן, מרוויח מעל 20 אלף שקל בחודש. זה יוצא 8200 לא מרוויח היום דבר כזה. אנחנו אומרים, אנחנו מוכנים לקלוט אותם. רק תנו לנו לעשות את העבודה. וזה חלק מהמאבק שאנחנו מנהלים היום, דווקא היום, בקורונה, אנחנו אומרים, תשמרו, תגנו על תוצרת הארץ. אז זה עוד התמודדות שאנחנו מנהלים כיום עם המדינה בקשר לעולם התשתיות, אבל אני גם רוצה להגיד לכם, אל תסתכלו רק על המגורים. אני יודע שיש היום בעלי הון שמחפשים השקעה גם מאוד מאוד גדולה, רוכשים חברות תשתיות. מי שמכם חושב ללכת לנישות כאלה של ניהול פרויקטים בתשתיות, להיות מהנדסי תשתיות, אנחנו גם מאוד ממליצים על זה, כי ענף הבנייה יצמח לא רק במגורים, גם בעולמות התשתיות, והצטרכו אנשים מיומנים, אנשי מקצוע. לכן בית הספר לנדלן הוא דבר חשוב. אני רוצה להעיר משהו לגבי הדברים שאמרת, כי אני מקבל אותם ברגשות מעורבים, אני מבין את הזעם, אני רוצה אבל להסביר לכם למה בכלל מדינת ישראל החליטה להסתבך עם חברות פיניות. הרי בסוף לא צריך את החברות כמנהלות, מה שצריך זה עובדים בידיים, כוח של ידיים עובדות. וישראל נכשלה בהבאת עובדים. אנחנו כולנו יודעים שהסינים יודעים לעבוד, והתנסינו בכך. אז איך אמרו נביא את העובדים בצורה מהירה? נביא את החברות, החברות יביאו את העובדים, וככה נפתור את העניין. אבל אתם יודעים, זכו חברות 5 או 6 חברות סיניות, בפועל הם בקושי התחילו לעבוד, בהתחלה, היום הם קצת יותר. גם החברות שציינת, שיקון ובינוי, סולל בונה, בהקמת הרכבת הקלה, נעזרות בחברות סיניות כמובן, אבל אני... אתם יודעים, ביקרתי, הראתי לכם שהדרכתי משלחות לסין, אז אני חייב לצפר לכם קצת חוויה מסוימת, שכולם אומרים איך הסינים בונים מהם.
אז האם הסינים באמת בונים מהר? היינו בפרויקט של 20,000 דירות שהוקם בחמש שנים, וכולם פוערים פה ואומרים, וואו, 20,000 דירות בחמש שנים, וזה נפלא, כי הם מקימים את המטרו ואת הבתי ספר ואת המדרכות והכבישים והתשתיות, לפני שמתאכלסים, אתם פשוט נכנסים לשכונות רפאים, וברגע שזה נגמר, אנשים באים, נכנסים, ובמטרו מגיעים למרכז בייג'ינג או שינחאי, והכל נפלא. ואז אמרנו, הלכנו לבניין הבודד, ושאלנו אותם כמה זמן לוקח לבנות בניין בודד, ואז הם אמרו לנו, 3 שנים. אז אמרנו, זה כמו בארץ, ואז מסתבר שלוקחים את הבניין הבודד, אז אין להם ממד, ואין להם חניונים תת-קרקעיים, ואין להם המון המון תקנות, תקנות שמסבכות כמו אצלנו, ואין להם את הבירוקרטיה שלנו, ועדיין לוקח כמו אצלנו. ומה הסיבה? המון סינים. המון המון סינים בונים בו זמנית, וזו הסיבה שהם מצליחים לגמור בחמש שנים 20,000 דירות. לוואי שהיינו במצב שאפשר היה להביא את הסינים שיעבדו פה, כי אז היינו יכולים לבנות מהר היום, ותסכים אותי בוודאי שהבעיה המרכזית היא שאין כוח עובד, וזה שלפעמים אתה משלם 30 או 50,000 שקל לסיני, הוא עושה עבודה של 8 אנשים, תבינו, זה קורה. אתה מסכים איתי קצת? קודם כל אנחנו אומרים למדינה שיש מה שנקרא עבודות רטובות בבנייה, זה המונח. אני עורך דין, אגב, אני עורך דין במקצוע שלי, בהשכלה, אני לא הייתי בנאי, לא גדלתי בתחום הזה. אחר כך עשיתי, כמו סיפרתי לכם, התחלתי כעורך דין, הייתי 20 שנה עורך דין עם משרד שלי, ובאיזשהו שלב עשיתי שיפטינג בקריירה, עברתי לניהול והייתי היועץ המשפטי של עיריית ירושלים, ואחר כך הציע לי ניר ברקת להיות מנכ״ל העירייה בירושלים 5 שנים, ככה בהזמנה לזום הזה, כתבנו גם שנדבר על אתגרים של ניהול ושל ירושלים, אבל אני לא יודע אם מספיק הזמן, אולי חיים אם תזמינו אותי בהזדמנות אחרת על ירושלים, שזה גם שווה אירוע, כי אין ספק שזו העיר המורכבת ביותר בעולם, אבל אם נחזור לעניין, יש מה שנקרא עבודות רטובות בבנייה, שזה רצף, טייח, ברזלן, תפסן, לשם לא באים ישראלים, לשם באים או פלסטינאים או עובדים זרים, וזה בסדר. המדינה מרשה לקבלנים הישראלים להביא עובדים זרים. אין לנו בעיה עם זה. אגב, אנחנו אומרים, תביאו עוד עובדים זרים למקצועות האלה. הם מייצרים עבודה לישראלים, בחשמל, בקירור, בעץ, נגרות, אלומיניום, זגגות, על כל עובד זר שמגיע לארץ בחברה ישראלית, מייצרים 2 מקומות עבודה לישראלים בענף הבנייה. ולכן אופר, אנחנו אומרים, אני לא צריך להביא חברות ביצוע, אני צריך עובדים זרים שישלימו את כוח האדם הישראלי. אבל ברשותך אני רוצה רגע להתייחס להערה אחת שמישהו העיר פה בצ'אט לגבי השיטה שלנו של רישוי עצמי, והוא כותב זה פתח לקומבינות. אני רוצה להגיד לכם, נכון, תחום הרישוי והבנייה, אתם רואים כל החקירות וראשי ערים עצורים וכו', אתם יודעים מתי יש קומבינות? כשיש תור. כשיש תור ואנשים צריכים לחכות 2 או 3 להיתר בנייה, מתחילות הקומבינות. ואם לא יהיה תור, לא יהיה קומבינות. מישהו אמר לי, יזם, סיפר לי, שאמרו לו, תקשיב, התיק שלך יידון בעוד שנה בוועדה לתכנון ובנייה, אבל אם אתה רוצה, יש מאחר, ב-100,000 שקל הוא יקפיץ את התיק שלך לראש התור. אז תראו לכם שכשיהיה, כשלא יהיה תור של שנה להיכנס לוועדת תכנון ובנייה, אז איזה יזם ישלם למישהו 100,000 שקל כדי להקפיץ את התיק? הוא לא יצטרך את זה. לכן הפוך, כשאין בירוקרטיה ואין תורים ואין זה, יהיה פחות מאחרים ופחות קומבינות ופחות שחיתויות, ואנחנו גם רוצים להילחם בזה. תחשבו על זה. אני רוצה לשאול באמת שאלת סיכום. חזינו דרמה בגבעת מטוס. אם אתם זוכרים, היסטורית ביידן היה פה בארץ, ואיכשהו עזב ברמת שלמה אישור בנייה, והיה באמת רעש בינלאומי, הוא עלה על בריקדות, וכמעט פיטר את ביבי במרכאות. פעם פוזב,
ברמת מטוס אישרו עכשיו, גבעת מטוס, אישרו עכשיו בנייה, דקה לפני שביידן נכנס. אתה באמת היית ופעלת בעיר שהיא עיר מאוד מוזרה, כי הבנייה הייתה על פי לחצים בינלאומיים, אבל לא תמיד, כי באמת גילינו שממשלות ימין לא בנו, ממשלות שמאל בנו, קשה נורא לאתגר את זה בשמאל וימין או בדעות פוליטיות. מה יקרה בירושלים? מה צריך לקרות בירושלים? והאם תמצא את מקומה כבירת ישראל ברמה הבינלאומית, גם עם השלום עכשיו עם מדינות המפרץ? שמע, שאלת שאלה מיליון דולר, ואני יכול לדבר עליה עוד שעה בלי לעצור, אבל אני אשתדל לתמצת, כי באמת אנחנו לקראת סיום. קודם כל, זה מזכיר לי שתמיד היינו אומרים, איך קוראים למפקח הבנייה הראשי בירושלים? אובמה. כי באמת, כל פעם שהיינו מציעים, מוציאים יותר בנייה כזה או אחר, תיק, טלפון, שקט רועם, קיבלו טלפון מהבית הלבן. זה הרמות של הפוקוס בירושלים. תראו, כשאני הייתי מנכ״ל וניר ברקת היה ראש העיר, האמנו שצריך לבנות בירושלים לכל המגזרים, גם לערבים, גם לחרדים וגם לכללים, ואני עדיין מחזיק בתזה הזאת. כשאתה לא בונה, מתחיל הבלגן, כי מה קרה למשל עם החרדים? החרדים שלא בנו להם בירושלים שנים, והם היו צריכים דירות, נכנסו לשכונות החילוניות, כמו קריית יובל וכמו רמות, וזה גרם לחיכוך, ואנחנו טענו שחייבים לבנות, כנ"ל במזרח העיר. אנשים מירושלים המזרחית היגרו לאזורים אחרים, דבר שגרם להרבה מאוד בעיות, אני לא אפתח אותם כאן. אני חושב שירושלים בשנים האחרונות מאוד התפתחה, היא היום עיר, ומי שיכנס רואה היום בכניסה לירושלים, בונים שם את מרכז העסקים הראשי של ירושלים, 15 מגדלי משרדים, עם מאות אלפי מטרים מרובעים למשרדים. עכשיו תגידו לי, וואלה, הנה באה הקורונה, תקע את כל האירוע הזה. אז לגבי ירושלים, אני לא חושב שזה המצב, כי בירושלים חסרים 2 מיליון מטר מרובע משרדים. היום עודף ההיצע במשרדים הוא בעיקר באזור תל אביב והמרכז. זה באמת אירוע אחר. אז אני חושב שירושלים צומחת. אני חושב שהתיירות, נמצאים היום בירושלים בבנייה, כשאני עזבתי לפני שנה, קרוב ל-7,000 חדרי מלון, שנכון שהיו ערוכים בקליטה של 5, 6, ו-7 מיליון תיירים, אני מאמין שזה יחזור. אני מאוד מקווה שהשלום כשיפרוץ מתישהו, אני לא רואה בעיה בגלל זה לירושלים. אני חושב שירושלים, אני מכיר את ירושלים, את האוכלוסיות בה, גם החרדים, גם הערבים, גם האוכלוסייה הכללית, הם כולם רוצים לראות את עצמם גרים בעיר אחת. אחת ההשקעות הגדולות שעשינו בשעתו ראש העיר ברקת ואני וכל הדרג העירוני, השקענו הרבה מאוד בחינוך במזרח העיר ירושלים. ואתם יודעים, עשינו סקר הורים, פתחנו הרבה מאוד בתי ספר במזרח העיר עם בגרות ישראלית. ועשינו סקר הורים במזרח ירושלים, ענו לנו, תקשיבו, ענו לנו 20,000 הורים ענו לסקר הזה. ומה המקצוע שרוב ההורים במזרח ירושלים ביקשו תגבור בו? עברית. זה מדהים. למה? כי הם הבינו שהסיכוי היחיד של הילדים שלהם להתקדם, להיכנס לשוק ההשכלה והתעסוקה, זה אם הם ידעו עברית. והשקענו הרבה מאוד בעברית. והפרויקט הנדלני הכי גדול שאני הובלתי בירושלים זה לבנות 4,000 כיתות לימוד. היו חסרות בירושלים 4,000 כיתות לימוד. לקחנו הלוואה עירונית של 1 מיליארד שקל, הובלתי קונסורציום של בנקים, והעירייה היום בונה את אחד מפרויקטי הנדלן הגדולים בארץ של 4,000 כיתות לימוד בירושלים, בתי ספר, גני ילדים. אני חושב שמירושלים היא מיקרו-קוסמוס לכל מה שקורה בישראל, בכל ההיבטים, גם בנדלן,
זה שווה ללמוד את מה שקורה שם, באמת, אולי בהזדמנות אחרת נעשה פוקוס עליה. תראו, אין כל כך הרבה זמן, אנחנו רוצים לסיים, אבל אולי אם יש לכם שאלות, ממש בקצרה, בבקשה. אפשר? אפשר? ערב טוב? רק שכל אחד יציג את עצמו. כן, מיכאל. מוטי? כן, שומעים. ערב טוב. השאלה די מופנית אליך, אמנון. אני כבר לפני 5 שנים... תציג את עצמך. קוראים לי מיכאל, סטודנט באקדמית לנדלן, עובד בתדהר. כבר לפני 5 שנים, אני מניח, הייתי בהרצאה כזאת של בוני הארץ, וכבר אז קיבלנו את אותם נתונים, ושאני בטוח שכבר חושבו עוד הרבה לפני. ועד היום, למעט אולי חצי פתרון, לא שמעתי על שום פתרון או על שום תהליך. ולגבי אותו פתרון ששמעתי היום, יש פה בעיה חוקית, כי אני מכיר את אותו הסדר שקיים בארצות הברית, שהאדריכל לוקח על עצמו את רוב האחריות והכל. אבל בארץ, עם חקיקה של דבר כזה, אין לנו חוק, אין לנו משהו שמגבה את זה, להבדיל מהחוק בארצות הברית, לגבי אותו אדריכל ש... בגלל שאנחנו רוצים לתת לאנשים לשאול, אז באמת שאלות קצרות, לא הרצאות. יש לי עוד, אבל נוותר לך. טוב, מיכאל, א', תידר זה היום אחת החברות הכי מוצלחות, בטופ טיר של החברות בנייה במדינת ישראל, יזמיות. אני אומר ככה, א', חד משמעית, אנחנו מדברים על שינוי חקיקה כדי לאפשר את הרישוי עצמי, ואני לא חושש מזה. אתם יודעים, כולם כל היום אומרים קומבינות, קומבינות. תשמעו, אנשים היום, חברות אדריכליות, אני מניח, בלי לנחש שבין 110 אנשים שעכשיו בזום, יש גם כאלה שהם אדריכלים וכולי. חבר'ה, 99% מהציבור המקצועי הם אנשי מקצוע, הם לא גנבים והם לא רמאים, וכשהאדריכל או אדריכלית יצטרכו לחתום על תוכנית, הם לא יעשו את השיקול של היזם, הם יעשו את השיקול המקצועי, כי אם חלילה משהו יקרה, הרישיון שלהם יישלל. וכן, אנחנו מדברים על שינוי חקיקה שיאפשר גם סנקציות על כאלה שישגו ב... או יפעלו, בוא נאמר, בצורה רשמנית. עוד שאלות? כן. מה שאתה אומר, אני גם אדריכל. רציתי לשאול, פתרת את הבעיה בתהליך לקבל יותר בנייה, אבל התיק היותר גדול זה הטבעות. הטבעות לוקח 10 שנים, כמו שהזכרת מקודם. איך אנחנו פותרים את זה? תראה, אנחנו בעיקר חושבים שצריך לשנות את כל הגישה. עיקר הבעיה בטבעות זה, לא עיקר, אבל חלק ניכר מתבזבז על עררים, על הליכים משפטיים, על השגות וכולי. כל הנושא של אם תרצה שומות תלי השבחה וכולי. אנחנו חושבים שצריך מאוד מאוד לצמצם את היכולת של הציבור להתנגד לתהליכים האלה. צריך לעשות שיתוף ציבור, אין ספק, צריך לשמוע את הציבור, אבל הקלות של ההדק שכל מתנגד יכול ללכת עכשיו לוועדת ערר ולתקוע אותך, ואחר כך לבית משפט, שנים על שנים, בלי לתת אחר כך את הדין וחשבון הזה, זה גם מייצר סחבת, והרבה פחות בירוקרטיה, הרבה פחות בירוקרטיה ודרישות. אנחנו עמוסים בזה, גם בתהליך הטבעות וגם בתהליך רישוי הבנייה. אפשר לשאול שאלה בנושא הקדמת? שאלה אחרונה, אנחנו נסיים, כי אנחנו הבטחנו לסיים בשעה 9, ואנחנו... שאלה בעניין הבנייה המודולרית? כן. כן, אבל רק תציג את עצמך. טוב, אז אני יאב, מהנדס בחברה לבנייה מתקדמת. רציתי לדעת למה המדינה לא מנסה לקדם את הבנייה המודולרית והבנייה המתקדמת, בעצם כל הבנייה המתועסת, שהיא לא מבטון,
בשביל לזרז את התהליכים. היום חברות בעולם יודעות לקדם מבנים, מבני ענק בזמנים מטורפים, ורק בארץ יש הרבה בעיות עם זה. לא רק חברות, גם ממשלות, ממשלת בריטניה, המחיר למשתכן של שרת השיכון הבריטי, זה מענקים ועידוד בנייה מטורפת. כן, אמנון. טוב, א', זו שאלה נכונה. אנחנו בהחלט חושבים שהמדינה צריכה לעודד הרבה מאוד וריאציות של בנייה, גם בנייה קונבנציונלית, גם בנייה מתועסת, בהרבה מאוד שיטות. אבל יש פה גם העדפה של הישראלים. הישראלים מאוד מאוד מעדיפים את הבנייה הקונבנציונלית כשהם רוכשים דירה, אבל על כל פנים אני חושב אני מסכים איתך שצריך לדחוף את זה. אני רוצה לפתוח פה סוגריים באמת לקראת סיום ולהזכיר עוד דבר אחד שלצערי מפעד קוצר הזמן לא הזכרתי. יש לנו מיזם מדהים שאני מזמין אתכם להתעניין בו, וזה מיזם של קידום טכנולוגיות חדשניות בענף הבנייה והתשתיות, וזה לא רק בנייה מטועפת. המיזם נקרא קונטק, זה שילוב של המילים Construction Technologies, ואנחנו מחפשים יזמים, יש לנו חממה שהיא משותפת לנו למשרד הכלכלה ומשרד השיכון. אנחנו מחפשים יזמים, סטארט-אפיסטים, עם רעיונות בכל תחומי הבנייה. יש לנו חברות שלמשל פיתחו טכנולוגיה של פיקוח על הבנייה באמצעות רחפנים. לא עוד בן אדם או מודד שעולה קומה קומה, הולך כל מטר בכביש ודוקר לראות אם עשו את האספלט. היום אם זה עם רחפן. אלביט, מפתחים על המנופים, כמו זה שבגב שלי, מצלמות שהם הביאו מהכסדות של הטייסים. כלומר, הם מפתחים מנופים אגורנים אוטונומיים לחלוטין. יש לנו שלל חברות סטארט-אפ בהרבה מאוד תחומים, לכן, אם יש למישהו מכם יוזמה, רעיון, אנשים שמכירים את הבעיות והאתגרים, יוזמות שהן disruptive, מייצרות חדשנות ושיבוש בעולמות האלה של בנייה, של קונטק ופרופטק, אנחנו מזמינים אתכם לפנות אלינו, אתם תראו באתר התאחדות הקבלנים בוני הארץ את הדף של קונטק, ואנחנו מלווים את החברות הללו ונותנים להם דחיפה. למדינת ישראל יש פוטנציאל אדיר להוביל גם בתחום הזה, זה תחום שהוא עוד לא מיצה את עצמו, כמו בשאר התחומים של סקיוריטי, סייבר וכולי, ששם הרבה יותר צפוף. כך שחיים, אולי זה גם אפשר להזמין את מנהל קונטק אצלנו, קצת להרצות לחברים, כי בטוח שיש פה טלנטים עם הרבה מאוד היכרות, גם עם הבעיות ופתרונות אופציונליים. נעשה את זה. אז אני לסיום, אני מאוד מודה לכם. כן, אני לא נגיד לא לצבא, כן, אלי. נתקע לי קצת המחשב, בגלל זה אני פה קליטה, אני בצפון. השאלה שלי, האם היום יש, דיברת על חברות סטארט-אפ וחברות טכנולוגיות, האם יש היום חברה כלשהי שמייצרת לכם את הבנייה עם טכנולוגיית BIPV, שזה אומר כמו החוות הסולריות בדרום, אלא פשוט קולטנים על הבניין, בקירות של הבניין ובחלונות. יכול להיות שיש, אני לא נתקלתי, צריך לעשות לזה איזושהי בדיקה נקודתית. אם תיצור איתי קשר אחר כך, אני אוכל לחבר בינך לבין מי שעוסק אצלנו בזה. אוקיי, טוב. חיים, אתה אוכל להעביר את המספר? 100%. אופר, חברים יקרים, אנחנו לא ניקח יותר מזמנכם. אופר, אתה מוזמן לקחת את שרבית הסיום. אז אני רוצה להודות לכם, אני רוצה להפוך את זה באמת למסורת. אני חושב שיש לנו בהחלט מה ללמד, אבל בעיקר ללמוד, כי אני חושב שבית ספר לנדלן זה משהו שדיברתי עם חיים כבר שנים על זה, וכל אחד היום בשולחן שישי הוא נדלניסט, כל אחד שיכול למחר ולעשות איזשהו סוג של קומבינה, סוג של קשר, סוג של יזמות במרכאות, רואה את עצמו כנדלניסט, אבל אין נדלניסטים בלי ללמוד מה זה נדלן, כי כמו שאמנון דיבר, מדובר על עניין מורכב מאוד, מורכב ומקצועי, וככל שנלמד,
ככה אנחנו נגזול מהחפרים את מנת חלקם, זה יהיה מבורך, ומדינת ישראל תעלה באמת לדרגים חדשים. אז נזכיר שגם עשינו על זה, אופר, עשינו על זה גם, עשינו על זה גם פודקאסט, אופר. נכון, אז זה עולה מחר. אוקיי. תודה רבה לכולם, היה תענוג, לילה טוב. תודה רבה, אופר, תודה רבה, נפגש כאן עוד שבועיים, להתראות. תודה רבה. תודה רבה.